טוב, אז חבר'ה, אורי בורי אצלי בצ'אט אמר לי שאני חייב לשמוע את האמן הזה. איך קוראים לו? קפיליו. אני לא יודע אם אני אומר את השם הזה אפילו נכון. אנחנו נשמע את זה. הוא אומר שזה בנגר, הוא טוען שזה בנגר, הוא טוען שזה האמן הישראלי הכי טוב שהוא שמע. אנחנו הולכים לראות אם זה נכון עכשיו. בואו נשמע את זה. אם העולם הוא עקום גברת, אז מדובר באהבה עיוורת. בקלות אותי את מסנוורת, מה אני טוער שאת גם חושבת? שחתה מעביר, קראי לי אוויר אם את לא נושמת. רגע, אח שלי, יכול להיות שזה בנגר. יכול מאוד להיות שמצאת לנו פה בנגר. מהר, הלב דופק עם הסוס דוהר, פאק, איך זה קרה? ממתי אני מאבד שליטה? בת לכאן. תקשיב לי טוב, השיר ברקע, המנגינה ברקע, לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, אבל זה חד משמעית בנגר. שלא ישר צריטה, אני לא מרגיש מאוהב, זה מורכב את לא יוצאת מהראש, עשית פה סלט ואני פה נשרט אבל לא הולך כאן לפרוש ובדוק שאיתך זה לקום וליפול ולקום וליפול וליפול ולקום שיגעת את כולם וגם את היקום, נכון את ישרה העולם הוא עקום. אני לא מרגיש מאוהב, זה מורכב את לא יוצאת מהראש, עשית פה סלט ואני פה נשרט אבל לא הולך כאן לפרוש ובדוק שאיתך זה לקום וליפול ולקום וליפול וליפול ולקום שיגעת את כולם וגם את היקום, נכון את ישרה העולם הוא עקום. טוב, תקשיבו, זה בנגר, חד משמעית זה בנגר. ואני פשוט מאוהב עכשיו בשיר הזה, אני הולך להוסיף אותו אליי לפלייליסט, באמת. גרמתם לי להכיר אמן חדש שבחיים שלי לא שמעתי עליו. וואלה, אוהב מאוד, אני אשמע עוד שירים שלו, אנחנו נבדוק מה עוד יש לבחור להציע. וחבר'ה, פשוט כנסו ללייבים שלי ותתחילו להציע לי דברים לשמוע, כי אני יותר מאשמח לדברים חדשים.